בעלת עסק שפגשתי בתחום מקצועי מאוד מסקרן, שאלה אותי איך זה יכול להיות אם יש לה מחזור של 3 מיליון ויש לה אתר אינטרנט מאוד יפה ועדיין אין הרבה לקוחות חוץ מאותם לקוחות שהיא עובדת איתם כבר כמה שנים. איך זה יכול להיות? ניסינו להבין ביחד מה קורה בצד השיווקי, בצד השיווק הדיגיטלי והשיווק האופליין. ראינו שהאתר שלה באמת מאוד יפה, אבל חוץ מאתר יפה, אין שם שום שיווק. לא ברשתות, כמעט אין שם שום שיווק, ובוודאי לא בקידום האתר או ערוץ היוטיוב שבכלל לא קיים. ולכן הרבה פעמים בעלי עסקים שוכחים שזה שיש לך אתר, זה בעצם כמו חנות במדבר. בלי שיווק, בלי קידום שלו ברשתות החברתיות, בלי קידום בגוגל, בלי קידום הערוץ של היוטיוב, ובלי עבודה שיווקית גם שהיא אופליין, זה לא יביא תוצאות חדשות. זה לא יביא לקוחות אחרים ממה שקיימים היום. ולכן חלק מהעניין הוא לדעת איזה פעולות שיווקיות צריך לבצע כדי שנוכל להתבלט ולהיות מבודלים ביחס לקולגות שלנו באותו תחום, וככה יגיעו לנו עוד לקוחות. צריכים עזרה? דברו איתי, אני אעזור גם לכם. יאללה, בהצלחה, יום טוב.